יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך, יברכך. מזל טוב לבן היקר שלי, אני מאחלת לך המון הצלחה, ברכה והצלחה, שתהיה בעזרת השם כהן גדול, תלמיד חכם, שמברך אותך. אני לא הבאת אותי לזה, אני בוכה. אני ברכתי כל היום עם עצמנו, הלכתי לאולפן. אלוהים יברך אותו, שיהיה ילד טוב, הוא ילד טוב, שימשיך להיות ילד טוב, אלוהים ישמור אותו, שיצליח בכל מה שהוא מעשה, כל מה שהוא ירצה שיצליח. מלך העולם אשר קידשנו לזולתו וציוונו לו את הכתף בציצית. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עכשיו נעבור לתפילין. איזה תפילין, ומה שתבח שמו מודרות. איך לעזור? תגיד. הנה הרב גיל איתנו, המפקח הראשי של כפר סבא, רבותיי של הרבנות כפר סבא. ברוך השם, בזכותו אנשים אוכלים כשר. בן אדם אוכל כשר, כל המחשבות שלו, הכל אצלו כשר. אדוני אלוהינו מלך העולם אשר לזולתו אתה תפילין. אמן. אהבה, נגילה אהבה, נגילה אהבה, נגילה ונשמחה. אהבה, נגילה אהבה, נגילה אהבה, נגילה ונשמחה. אהבה נרננה, אהבה נרננה, אהבה נרננה, אהבה נרננה, אהבה נרננה ונשמחה. מחשבות טובות כולם, איי איי, דיבורים טובים, יא בבא ביי ביי ביי, יא בבא ביי ביי ביי, יא ביי ביי ביי, יא ביי ביי ביי, יא ביי ביי ביי, יא בבא בכבוד תמשיך אנשים אליך. אז מעבורת יש לי. תסכימי את העזרים, סליחה, מה, אתם עזרים,
הארץ ויראה הללויה למנצח בגלל משה אלוהים יכול לברכנו היו פניו את המסגרת הברתך וחוגים משומעתך ודוחה אלוהים דוחה מן כולם וחובר לנו משמעון שומעים מערוזיה ודוחה מן אלוהים ודוחה מן כולם איזה תנה יבולה יברכנו אלוהים יברכנו אלוהים יראה אותו כל נפסי הארץ ברוך שעמל והיה העולם ברוך הוא מה ועושה ברוך הוא מקיים ברוך עושה בראשית ברוך מרחם על הארץ ברוך מרחם על הבריאות ברוך שמצח דמי לאנו ברוך חיה וחיה לנצח ברוך כבודי ומציל ברוך שמו ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם על הרחמן לפי עמו ושמוע חור של חסדה רב אדם ומשאין אבידם לך לנלך אדוני למשמעו למזמרות ונגדי לך ושבך מולך ולנגח ונעשי יש כמכנו אליהם חי הרבים מלך שברוך הוא עד שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות מזמור אלי תודה אבשליים אדוני אלימי ובבית ציון כי חזק
הים בקדה לפניהם ויעברו בתוך הים ביבשה והם היו ראו את ישראל מידי מצרים וירא ישראל אתה שומע? וירא ישראל ראש הזה מעוזך את נגותיך שם הם אומרים לי לזון כן אחד שלו אז הם עלו לפילום איזה מחות עולם חושבים טיפול העין אם אתה נפח אני לא רואה מוכר עד לעבור לך עד לעבור לך העולמים אמן יתגדל ויתקדש שמך רבה בעלמדי והחיור עושים הרס תניינך מלך עמי רומם לי ואדומי איזה משובח והמפורר תביא לסד מות עולם אלו מאחריך רבים אחים עלינו עד נוצן זאת סבינו לעולם חסדו ברוך אתה אדוני יוצא מהמאות אהבת עולם תנו אלו חמלה גדול לחמלת עלינו אבינו מלכינו מהשפלה גדול ובעבודנו שפתח בך ותלמד לי ובחיים הזו ספשן אם אנחנו נאמין ואחמנו מחמנו תן בליבנו בגלל אבי נזכי לשמור לימוד וללמד שמור נזור גם את כל מיני תלמוד תורתך באהבה ונזברה משור עליך לקוראים ונצא ואמינו ולא לא זה פשוט בואנה כנו שמכן תנדום לי אהבה להודות לך ולייחסך ליראה ולאהבה את שמך ונתתים מרצכם ביתו יומנגוש ועזרתה לעניך ותירושך ויצהריך ונתתי עיסה ושריך ולבדיך ואכלתה וסברת ישנו לכם בלבדי לבקם סרטים ועבדתי לכם ומוכן ומוכן בתוך ויפה הדבר הזה החלטות לעולם בעת החלטות לעולם בלתנו צויענו בגין שלנו וקיים ורב עין לקיימים נחמדים לעד עולמים עולמים על המוטין ועל מלבד סליחה על השלום האחרון למטור קיים ובתוך לא יעבוד שלא נרדו ולכן מתמקים בקודנו בואנו ולרדו בסיידו שוענו קודם משפחה משפיחה ולנו עדו למזור כסף זד המוטין ועדם מעולם מגעים שלהם ולביום חלולנו ואומנו שביך משפחתך ולזיקני כנפסיה וזמית השישה מצוותיך נדרנו אחזים על עליבו הבית שאתה מודה לעמך ונתאים פה לילה ולדורים ונתשאר תחון מלדגן לבן כל מושיע אמת ממצרים ואלתנו אדוני אלוהינו ועבדים וניתנו ואוהב והגדה אוך ישראל גלתה ויצורה בקדתה תסרי תתבעתה וידידי מערבויה ותסורי צורך יחמם לא נותר
ישראל. נצחנו לקהילות לעבר ולמקומות של ישראל לכנו שלכם ולכם מרוב קבלים ונקראו ונעבוד את שלום לפני שיהיה חדשה שיבחו גאולים שיבחו לתת אנחנו ולמקומות ומים וכולם ולנגיעים עד גואלים ולאי זמות שמו קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני. בשמך הקדוש וקדושים בכל יומי עלינו חסלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש אתה חונן אדם דעת ומלך בני בני ככה ומינה ודעת. ברוך אתה אדוני חונן הדעת ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה סלח לנו ולקחתנו ומחול לנו הגנוגים ולשנו ידוב זרקנו. ברוך אתה אדוני חנון אוהב לסלוח וננו עונים דברים בריבים מעליקה ולשמולה שלנו נשמע כאילו חזק את ברוך אתה אדוני כהן ישראל ישראל נאמר אמרים לי אחר שמה שיגיד ילדינו אותם ואנחנו כל החלנו ברוך אתה אדוני ובכל עמו ישראל ויחלנו אדוני אלוהינו שנה הזאת וכמו שבטח תבוא ותתנו ברכה וכולם מרבי ונתיב לסבא את העולם כולו מטבח ומה לידינו וכל לכם שומעתנו איך שומעתי שלום שלנו כל הברכה וכל המשחית ומכל הפסילה תקווה טובה ואחדות זרחים עליו ולבטח וכל הברכה ושפרי אתם לכם לבטח חיידה חיים וסבא ושלום כשנו אותנו נחכה טוב אם אתה רואה שאני ברוך אתה אדוני נראה שמך ולכנאים להודות כהנים נגיד השיר כהנים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהשכנו בשבתו של אהרון וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. אמן. אדוני וישמרך יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה תישא אדוני פניו אליך וישים לך שלום. שים שלום טוב ומרחם כן וחסד דבר ימני ותורנו וברכים אבינו ולך גיבור פניך נתת לנו ודומנו תורה וחיים ברוך חסד לך וחיים ושלום טוב ולברכנו ולברך את כל החסד ברוך שלום ברוך אתה אדוני המברך את עמו בשלום אמן יוצא לבריך ולפניך ורצון ולבעלי אדוני אדוננו מה אני שמך מכל הארץ התקדם מתקדש שבני כפה גם בני וחירותי ואני מלכותי וצום ולקרב משיחי וחי יכון וביום יכון וחי את כל בית ישראל והגנת הקרב עמו אמן
עם השופר. אני צריך 4 מתנדבים להחזיק את החופה. השומר שירה, לגבות התור, כולם. השומר שירה, לגבות איזה כהן, איזה כהן, דבר שלו. אליאל הגיע למצוות בן 13 כבר נהיה גבר, השתבח שמו, מקבל החלטות לבד. אנחנו עכשיו רוצים ביחד איתכם לעשות שיר למעלות, שיר למעלות, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישמור אותו בכל אשר יפנה, שיהיה לתפארת מדינת ישראל. לפני כן נתקע בשופר, בעזרת השם נפתח שערי שמיים, לאחר מכן ביחד איתכם שיר למעלות. דוד! שערי אחד פתוחים, שערי שמיים פתוחים. זה הזמן לברך כמובן את החיילים שלנו היקרים, שהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, ידבר שונאינו תחתיהם ויתנו לכולם בעזרת השם בראש. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, וכל אשר יעשו יצליחו עד מדי, כן יהי רצון ונאמר. זה הזמן לעשות ביחד איתכם קבלת עול מלכות שמיים, וכל אחד יברך את אליאל החתן שלנו הנסיך, יש בו בשמרו וחייהו, כן יהי רצון ונאמר.
התורה עם הכפיים שלכם. להרים בכבוד, להרים את ספר התורה. שמח, איזה יופי. איזה יופי, השם ישמור אותי. איזה קהל. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. תורתנו נתן לנו, תורתנו יקום החתן? היי רעי מלך העולם קידשנו במצוותיו ברוך לעולם ועד. ברוך אדוני לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ולאמור כי תישא את ראש בני ישראל לפקודם ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם ולא יהיה בהם נגד בפקוד אותם זה ייתנו כל העובר על הפרק
מחצית השקל בשקל הקודש 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני, והעשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. מחצית השקל לתת את תרומת אדוני, לכפר על נפשותיכם, ולקחת את כסף הכיפורים, לכפר על נפשותיכם. חזק וברוך! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורת האמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. חזק וברוך, ישתבח שמו זכייה. יש לוי? אין לוי, יעמוד כהן במקום לוי. בכבוד החתן, עוד פעם, יקום החתן ויראה. ברוך אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך עולם ועד. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורת ברוך אתה אדוני נותן התורה. 20 שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני, והעשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. מחצית השקל לתת את תרומת אדוני, לכפר על נפשותיכם, ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל ונתת אותו על עבודת אוהל מועד, והיה לבני ישראל לזיכרון לפני אדוני, לכפר על נפשותיכם. אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורת האמת וחיי העולם נתן. ברוך אתה אדוני נותן התורה. רבותיי, בעזרת השם בסוף נעשה ברכת כהנים ונברך את החתן. עכשיו נזמין את העולה השלישי, הרב גירמיהו השלישי. גם פועל Wow!
החתנו את החתן, אחרי שהוא קרא בתורה כל כך יפה, כולם יהיו לשמוע אותו, בעזרת השם. בעזרת השם, כך נקבל ברכת כהנים מפי החתן הדגול. עכשיו על יד שלישי, בכבוד. סבא רבא יקר. ברכו את אדוני ומבורך. ברוך אתה אדוני ומבורך לעולם בית. ברוך אתה אדוני ומבורך לעולם בית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וידבר אדוני אל משה לאמור ועשית כיור נחושת וחנון נחושת לרוחצה ונתת אותו בין עבודתו אל מועד לבין המזבח ונתת שמה מים ורחצו אהרון ומנה ממנו את ידיהם ואת רגליהם בבוא אל מועד יחצו מים ולא ימותו או בגישתם אל המזבח לשרת להקטיש לאדוני ורחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו והייתה להם חוק עולם לא זרעו לדורותם. חזק וברוך יהיה. ברוך אתה אדוני העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. נתן! לכי אליה, תביא לה חיבוק, תגיד לה תודה רבה על הכל. השיר הבא, מוקדש לאמא היקרה. אני תמיד אוהבת אמא, ועליי שומרת אור. אמא, את נפשה מוסרת. אמא, את כולם אוהב. בוא'נה, מה זה זה? חזק וברוך. רבותיי, נעבור עכשיו לאבא היקר. וברגעים שלא הולך קורא אליך כל החיים שלך נלחמת בשבילו. בויה, בויה אבא, סליחה לי פה ושם אני בכוונתי
עוד אישה בעלקנה? נכון? יאללה גדר. בזכות רבי עמרם בן דימרן, תהיה נאמבר 1, כל השם לפני. בזכות בן בוכנה, ייתן לקדוש ברוך הוא בוכנה. השנה. ביחדה. עד מדי. וכן ירצה ונאמר? אמן. רבותיי, זה הזמן שנעבור כמובן לחתן שלנו. נעשה עכשיו ברכת כהנים. הרב גיל, איפה אתה? רבותיי, ברכת כהנים. הברכה הזאת כלולות בו כל הברכות שבתורה, הכל כלול בברכת כהנים. אז אני רוצה לעניין שלנו, הנסיך. יישא שם פניו אליך, יישא שם פניו אליך, וישם לך שלום. אליאל בן מתן צ'ק תוכו שמריהו יחייהו כל אשר יעשה יצליח בלימודיו כל אשר יפנה עד מדי זאת רבי יהודה בעל אילי יברכך השם וישמרך וישם משפחת כל היקרה. שלום, שלום. איזה יופי, איזה יופי. רבותיי, נעבור עכשיו לשלב שהאבא חיכה לו הרבה זמן. תשאיר את הידיים עליו. איזה ברכה, ברוך שפטרנו, גם חושב של זה, לקבל את האבא לאחר 13 שנים חיכית, והנה הגיע העץ. וכבוד, כבוד, כבוד. צלם, מצלם, הכל בסדר? ברוך שפטרני, נור לשעות של זה. רבותיי, אפשר לעמוד לפני כל התורה, מחזירים את ספר התורה לאחד. אתה צוחק, קשה לי לא לצחוק איתך. אתה בוכה, ולי נשבר הלב ממך. זה אתה שעוזר לי לשכוח הכל ואפילו את עצמי. מביט בך, מביט באושר אמיתי, שבקלות מחזיר אותי אל ילדותי, ממלא את יומי ובלילה הנסיך של חיי מחייך בחלום. ילד, הלוואי שתמיד תחייך, אלוקים צעדיך ישמור ואותך יברך, אותך ילווה לאן שתלך, ולנצח לא יעזוב אותך. ילד, הלוואי שתמיד תחייך, אלוקים צעדיך ישמור ואותך יברך
ולאן שתלך, לאן שתלך.